על מה אתה מדבר? על סמים? לא. גראס. גראס. תקופה שלי אצל הירקן יכולת לקנות. יש לי כיוון בנסון, אני מסדר ב-1400 שקל. גראס רעל, נקי נסרעים. תריח. מלא פרחים, שמן, שערות על הפרח. אני מעיף את זה בשנייה, סגי, אני אומר לך. זרקת הרעיון, תן לו לשקור. אם אני אשמע שאתם מטריטים וכל החרה הזה, חבל לך על הזמן. אני ואתה, אנחנו חלק ממשהו בהרבה יותר גדול. אם תיקח את הכוס הזו בהווה, תפיל אותה על הארץ. יהיה לזה השלכות לעתיד. אני בהיריון. מה? תשמעי, נעבור את זה ביחד. מה, באמת? כן. נעשה הפלה, הכל הסתדר. הפלה? חס ושלום, נראה לך שנרצח את הילד שלנו? איפה לי בכלל לדעת שזה שלי? הופ, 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 הופ. מה אתה צריך? אני אביא לך ירוק, חום, קרטונים. לא, אני אומר לך שאני צריך את ג'ורג'. אם אתם לא מספרים לסגי, אני משתנקר. את הביצים של הזין שלי הוא מעניין לי. אתה מתאים חשפם קטן דק כמו של העיראקים. זהו, עכשיו זה טוב.